אם בחוקותיי תלכו. רש"י, יכול זה קיום המצוות כשהוא אומר ואת מצוותיי תשמרו, הרי קיום המצוות אמור, מה אני מקיים אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. כמובן, זה לא מספיק להיות עמלים בתורה, צריך גם לקיים. אז זה ההמשך. ואת מצוותיי תשמרו, רש"י, הביאו עמלים בתורה על מנת לשמור ולקיים. כמו שנאמר, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אם כן, כאן נקבע עמלה של תורה. איפה כתוב במילים אם בחוקותיי תלכו עמלה של תורה? שתי מילים, חוקותיי ותלך. מה פירוש? תלכו. צריך לקיים, זה ללך. אתה מניח תפילין, הולך. מה זה הולך? מניח תפילין, לובש ציצית, אוכל מצה. מה זה הולך? הולך זה מצווה מתמדת. וזה לימוד תורה. כי לימוד תורה זה מצווה לכל החיים. לומדים, לומדים, לומדים. מצוות אחרות, עשית, גמרת. לוקח שעה, לוקח 10 שעות, לוקח 20 שנה להילחם על הארץ. נגמר. אבל תורה זה התהלכות מתמדת בכל החיים. תלמידי חכמים אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הזה, בעולם הבא שנאמר, ילכו מחיל אל חיל. אתה הולך ומתקדם ולא נח. זה מהות התורה, להיות עסוק בה תדיר. אף על פי שכמובן לא כל אחד הוא תלמיד ישיבה. אחד הוא נגר, אחד הוא סנדר, אחד הוא קצין. אז איך הוא יכול לקיים? וגית בו יומם ולילה. ולמי זה נאמר וגית בו יום ולילה? יהושע בן נון. יהושע בן נון, זה לא נאמר לו כשהוא ישב בישיבה של משה רבנו 40 שנה רצוף יומם ולילה. זה נאמר לו שהוא הלך לכבוש את הארץ. לכבוש את הארץ, לבנות את הארץ. 7 שנות כיבוש, 7 שנות חילוק, התנחלות. אז מה זה? לא ימוש. לא ימוש. כשאפשרי. גם מי שלומד תורה צריך לישון ולהתפלל ולהתקלח ולטפל בילדים אלא בזמן הפנוי. בזמן הפנוי והלכת והלכת. ולמה זאת? כי מסביר המהר"ל בלי סוף בספר תפארת ישראל שהאדם הוא חריג מכל ההוויה, בה יש עליונים ותחתונים. העליונים הם עליונים והם רק עליונים, הם לא יכולים ליפול. המלאכים, המחשבות, התחתונים, הבהמות, האבנים, הם רק תחתונים. הם יכולים להיות רק תחתונים. הם בכוח תחתונים, הם בפועל תחתונים. עליונים הם בכוח עליונים, הם בפועל עליונים.
אבל האדם הוא בפועל מן התחתונים, הוא בכוח מן העליונים. ולכן כל חייו הוא צריך לעמול, לעלות ולטפס, לעלות ולטפס. אדם לעמל יולד. ולכן כתוב, תלכו, לך, לך, לך. כל הזמן, תדיר. תדיר ולא תדיר, תדיר קודם. למה? כי זה מהות האדם. כל הזמן תדיר. מקודש ולא מקודש. מקודש קודם. למה? כי זה מהות האדם להיות מקודש. תדיר ומקודש. תדיר קודם. זה חידוש. כלומר, עדיף שתלמד כל רגע פנוי דברים לא כל כך קדושים, עליונים, עמוקים, מאשר מדי פעם איזה מדע שהוא קדוש, עצום, עליון. אבל זה לא תדיר. תדיר, תדיר. בהקדמה, הקדמת הכותב בן יעקב, זה פירוש, שנקרא פירוש הכותב. לא זוכר מי כתב. רבי מאיר בן חביב, לא זוכר. הוא מביא מדרש שאני לא יודע איפה הוא. המהר"ל מביא את זה בספר נתיבות עולם. את המדרש הזה של בן יעקב. הרב שאל, מה הפסוק הכי גדול בתורה? אנוכי השם אלוקיך. אמר התלמיד השני, ואהבת לך כמוך. אמר, צודק. אמר בן פזי, כבש אחד בבוקר, כבש אחד בן ארבעים. אמר הרב, הלכה כבן פזי. אומר המהר"ל, ההתמדה. כבש בבוקר, כבש בערב. להתמיד. ולכן כתוב, תלכו. כי לימוד תורה זה הליכה מתמדת. גם התלמיד החכם הכי גדול, ללכת, ללכת. וגם האדם הקטן, שלא יגיד מי אני ומה אני, הדל וחדל. אני לא מבין כלום, הלב אני לא מבין כלום. ואחרי שאני מבין, אני שוכח. כנראה שכחת מה שכתוב בגמרא. לעולם לגרס אינש, אף על גב דמשכח, ואף על גב דלא ידע מהי כאמר. כן, שכחתי, כי הרי אני שוכח את הכל. אבל זה אל תשכח. לעולם ילמד אדם אף על פי שהוא שוכח. כמובן, צריך לארגן שלא ישכח, אבל הוא שוכח. לך. ואף על גב דלא ידע מהי כאמר. הוא לא מבין מה הוא לומד. כמובן, לכתחילה צריך להבין. אבל אם הוא לא לומד, לא מבין, סע. לך, לך. כל זה כתוב במילה תלכו. אורח חיים. גם אם אתה בשפל המדרגה, אני חוטא, אני פושע, מסתכל על עצמי בפנים, מפלצת. יש לי מפלצת בפנים. מי אני ללמוד? לך. הרב, כן, אני מפלצת, ידוע. איפה הרב יודע? חידד לי בסמארטפון? לא, אני מחטט כבר 5,000 שנה בכל הסמארטפונים, שלך לא שונה מאחרים. לך, קדימה. אז מה זה משנה, אומר החיים, אתה בשפל המדרגה.
לך. זה גם מתאים לימים האלה. הכנה למתן תורה. בין פסח לעצרת במדבר, הכנה למתן תורה. ועוד 3 ימים הכנות והכנות והכנות. איפה ההכנות שלנו? קשיא, אומר הקדושת לוי, אז לא היה תורה, היה צרכנות. לנו יש תורה. אז מה זה הכנות? תלמד. זה הכנה לחג השבועות. לכן אנחנו מבינים. אבל גם החפץ חיים שואל על נוסח התפילה. אחרי הלימוד. זה הלימוד. שאנו מקבלים סחר והם מקבלים הם עמלים ואנחנו עמלים. אנחנו עמלים והם עמלים. אנחנו עמלים. ומקבלים שכר, הם עמלים ואינם מקבלים שכר. תפילה אחרי הלימוד. קושיה, אומר חפץ חיים בספר שמירת הלשון. הם לא מקבלים שכר. מי שעושה שולחן מקבל שכר, מי שכורך ספר מקבל שכר, מתקן חשבון ושכר. הם מקבלים שכר לפי התוצאה. לכן אם הוא מוכשר, הרבה שכר. אם הוא לא מוכשר, גרושים. הם עמלים ואינם מקבלים שכר על העמל, אלא על התוצאה. הישגי. ואתם עמלים ומקבלים שכר על העמל. ולכן זה לא הולך לאיבוד. עמל, עמל, שוכח, לא שוכח, מבין, לא מבין. עמל. עד עכשיו הסברנו רק מילה אחת. תלכו. עכשיו אנחנו נסביר את המילה חוקה. מה זה חוקה? דבר שלא מבינים. זה חוקה. אז אני לומד תורה. ואני לא מבין בשביל מה אתה לומד. בשביל מה אני לומד. אז אתה לומד. אתה לומד כי זה קדוש. לא מרגיש קדוש. אתה לומד כי זה מרומם. לא מרגיש מרומם. מה אתה מרגיש? כלום. לפעמים שעמם, לפעמים לא. לא. לא רואה מה יוצא לי מזה. מה, אתה לא יודע, עכשיו אתה יודע שהשולח גט צריך לכתוב לפני נחתם, לפני נחתם. כן, אבל מה... לא מתכוון לכתוב גט, ובוודאי לא מחול. וזה. מה יוצא לי מזה? השור שנגח את הפרה, אין לי שור, אין לי פרה. לפני נחתם, לפני נחתם. קיצור, למה אתם מחייכים? אני מדבר על ישיבה אחרת. מה יוצא לי מזה? יש מצוות, אני מתחבר. אני יודע מה, נבנה ארצנו, ארץ מולדת, כי לנו ארץ זאת. זה אני מתחבר. גם צהל אני מתחבר, זה מצווה קרבית. גם לעשות חסד אני מתחבר. גם לתת כזה מין שיעור בסניף מתחבר. פה אני לא מתחבר. זה לא אומר לי כלום. אני לא חש אצלי שינוי. כלום. זה סתם חסר משמעות. שמענו את כל המילים שלך. כל זה אומרים בעברית מילה אחת. חוקה. זהו. זה חוקה. לא יודע. אתם לא יכולים לכתוב בבסיסי גמרא עם דברים קצת יותר... אתם דברים...
של היום. על אופניים, על משהו. לא, דווקא זה. חוקה. לימוד התורה, הרבה פעמים, הוא מין דבר שאדם לא מבין למה הוא עושה כל זה. בכל זאת, אתה צריך לעשות את זה, לקבל את העול ולעמול. עוד הסברנו מה זה לעמול. אנחנו מסבירים רק איך זה יוצא מבחוקותיי תלך. מה זה עמל? העמל מתחלק לשני חלקים. העמל בלימוד קשה להבין, קשה להתרכז, קשה להתמסר, ובתוספות קשה, קשה. אדם הוא בשיעור, חולם, אני אומר דבר תורה, עסוקים בדברים אחרים, כי זה קשה. ויש עוד קשיים. חשבון הפרנסה, וכן הלאה. כתוב בספר לקט יושר, בשם תרומת הדשן, שתלמידים עשירים המציאו המצאה, שולחן מסתובב. הוא עשיר, יש לו שולחן עגול שמסתובב. פה יש לו גמרא, פה יש לו רמב״ם, פה יש לו שולחן ארוך, לא, עוד לא נתבל. פה יש לו. נכון? זה טוב. במקום זה, זה יבלב. מה זה? מסתובב. הוא אומר, לא! הוא אומר, תרומת הדשן. אסור! צריך ללמוד מתוך עמל. ולא לעשות לעצמך חיים קלים. זה לא טוב. אבל מה אכפת לך מנהל מסובב? לא. צריך עמל. הרמב״ם. אבות, ה' כף ג', מכירים ה' כף ג', לפום צערה אגרה, שלא יתקיים מן החוכמה, אלא מה שתלמוד בתורך, עמל, והגיע מן המלמד, אבל קריאת התענוג והמנוחה, אין לה קיום ולא תועלת. לומד, כזה כיף, תענוג, מנוחה, אין זה זה תועלת, אין לזה קיום. הוא שוכח, אלא, אומר הרמב״ם, ותורך עמל ויגיע. פירוש המשניות שם. לפי התז זה גם הפירוש של הברכה. יש לך כשם בסדה וסיבנו לעסוק מדברי תורה. למה לעסוק? ללמוד. לא, אומר התז, דרך תורך. אבל לא צריך להתענג בלימוד תורה. יכול להיות, על זה עוד נדבר. זה הברכה השנייה. והרב נא, השם אלוקינו, דברי תורתך בפינו. הרב, זה מתוק. אז אמרת זה הברכה השנייה. זה הראשונה, זה השנייה. כרגע אנחנו מדברים על הברכה הראשונה. כרגע אנחנו לא מדברים על המתוק. מדברים על הקשה. ולכן, לפום צערה אגרה,
להתאמץ. בלי זה, אומר המהר"ל, כמה פעמים, אדם לא יכול לחלץ מן החומרי אל השכלי. זה דבר ראשון. העמל בלימוד עצמו, שהוא קשה. אתם לא יכולים לסדר את הגמרא שיהיה יותר קל? מתי יכולים לסדר? עם כל מיני פלפולים וקושיות. קצר ולעניין. זה הנושא? הלכה. עשו לך. זה ריף. בזמן שאתה לומד דף אחד גמרא, אתה יכול לגמור ריף כל המסכת. אז למה לא ללמוד ריף? כי זה קל. אז בשביל מה הוא כתב? לא בשביל להיות במקום לימוד גמרא, הריף כתב. זה סוג ראשון. ויש דבר השני, אמרנו. בת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן בפנימיה כי נגמרו המזרונים, וכן הלאה. זה לא שחייבים, אלא אם, אפילו אם עקב הלימוד יש לך רק פת במלח, ומים במשורה, ועל הארץ תישן, בכל זאת, בכל זאת, אל תישבר, תמשיך. אדם לא צריך להטיל על עצמו סיגופים סתם, הוא נשבר. אדם לא צריך לצמצם את השינה מעבר לנצרך, אחרת הוא נשבר. אבל גם אם קשה לא להתקבל בגלל זה. לפעמים קשיים של פרנסה, עכשיו בישיבות זה נוח, פעם בישיבות לא היו פנימיות. אדם ישן פה ושם זרוק. לא היה אוכל, אוסף כמה זה קצת לחם פה ושם. לא היה חימום. ברוסיה קר, קר. הלמדנים סידרו אותם על יד התנור, ולא למדנים רחוק. היה קשה נורא, אבל אנשים התמידו בזה. רבי יוחנן ואילפה, לא היה מה לאכול בישיבה. לא היה מה לאכול. וזה זכרים צריכים לאכול. ולכן, עזבו את הישיבה. צריך לאכול. ישבו על יד קיר, שמע רבי יוחנן, שני מלאכים. במקום ללמוד, הולך לאוכל, נפיל את הקיר. אמר רבי יוחנן לאילפה, שמעת משהו? לא. אז זה נאמר לי. אני חוזר לישיבה. ועליו נאמר, אם ייתן איש, איך זה פגשי הרבה? מה? את כל הון ביתו בעד אהבה, בוז יבוזו לו. זה אהבת רבי יוחנן, שנתן כל מה שיש לו. אז מה הוא אכל? הוא לא אכל, לא יודע מה קרה. בסוף הוא נעשה הכי גדול בארץ ישראל. אז לפעמים זה קשה. וגם לאשתו קשה. וגם לילדים קשה, וסיפור עם רבי עקיבא, וכן הלאה, שלא לא איפה לישון, ולא יכול, קשה. בכל זאת, הוא מוכן. אם כן, זה עמלה של תורה, שזה מושג לא מודרני, כי הדור שלנו הוא דור אנטי-עמל. הוא לא אוהב לעמול. הוא אוהב שכל דבר
בא לו בקלות, ונעים, ונחמד, וכולו וכולו. עצלן, בטלן, כל הזמן מנסים שיהיה יותר קל, יותר קל. אבל יש אידיאל דווקא בעמל. עד כאן חלק ראשון. אבל אמרנו, הברכה השנייה והרב נא, שיהיה נעים. והרב נא, אומר התז, הראשונה ברכת המצוות, השנייה ברכת הנהנין. לימוד תורה, אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. תענוג. אמר אריזל, זכיתי למה שזכיתי, בזכות שלמדתי, בשמחה. הקדמת אגליטל. יש אומרים שמי שלומד תורה מתוך תענוג, זה לא נקרא לשם מצווה, זה לא נקרא לשמה, זה כן לשמה. למה? כי כתוב בזוהר שאם אדם שמח במצוות, זה מגדל את היצר הטוב. והיצר הרע מתוך עצבות, אז אם זה מגדל את היצר הטוב, זה טוב. זה חודר באדם. אז מה זה לא לשמה? מי שלומד תורה, אומר האגליטל, רק לשם תענוג. זה לא לשמה. אתה בא להרצאה, הרצאה מעניינת. איך עושים קידוש לבנה על הירח? זה מעניין. זה שעשוע אינטלקטואלי. אז זה לא לשמה. אבל מי שלומד תורה, מאהבת התורה, ומתלווה לזה שמחה, מעולה. כי גם התענוג הוא מצווה. וזה גם כתוב בספר אורות התורה. זה מתלווה. הוא מביא הוכחות הרבה, האגליטל. מהמודר הנאה מחברו, הוא לא יכול ללמוד ממנו, מספריו, קושיה, מצוות לב ליהנות ניתנו. אז זה לא נקרא נהנה. לא, זה נקרא נהנה. כי המצווה עצמה כוללת תענוג והנאה. והכלל הגדול. מה שליבו חפץ. וכי זה סתירה. עמל, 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 עמל. ומצד שני, מה שליבו חפץ. תשובה. לא קשה. בהתחלה עמל, ואחר כך ליבו חפץ. אבל לא מיד. בהתחלה עמל. סיפורים בלי סוף על גדולי ישראל שבראשית דרכם היה להם קשה נורא, לא רק רבי עקיבא אלא כל הדורות, ואחר כך היה להם תענוג נפלא. היה תלמיד, כתוב בספר זכות המשולש תולדות חתם סופר. בא תלמיד, לישיבה. אמרו התלמידים הרב, זה, הוא לא מבין כלום. ולא רק שהוא לא מבין כלום, אלא מה שהוא הבין היום,
שבוע הבא, למחרת, הוא שכח את הכל. אמר חותם סופר, מה אכפת לכם? הוא רוצה ללמוד, שילמד. והיה לו מעלה אחת, עמל. ובסוף הוא נעשה תלמיד חכם. ורב, וראש ישיבה, ואב בית דין, וחתם סופר מביא אותו בתשובותיו. הרבה סיפורים כאלה. פעם אמרתי לחבר, ראש ישיבת מיר שנפטר לפני כמה שנים, הוא למד באמריקה בישיבה תיכונית, שלומדים שם עשירית תורה ממה שלומדים פה. ובגיל 18, בלארץ לשנה, ונתפס, ולמד, ונעשה ראש ישיבה. הוא אומר לי, אתה מספר לי? היה איתי בכיתה. שיחקנו יחד כדורגל. לא שאלתי אותו מי ניצח וזה, כדורגל. אז הוא שיחק כדורגל בגיל 17. אחר כך תפס את עצמו ונעשה ראש ישיבה גדול. אז כתוב שרבי עקיבא מחייב את העניים בן עזאי, רבי עזר בן את העשירים, מי זה שם? רבי תחפון, וזה, הוא מחייב את משחקי הכדורגל. וגם נער משחקי כדורגל, איך הוא יוצא את המשחקים? הרבה הרבה סיפורים. הנציב מוולוז'ין. פעם הוא שמע שההורים מדברים. מה נעשה עם הילד הזה? הוא לא לומד. עוגמת נפש. מה נעשה איתו? מה? תפס את עצמו והתחיל ללמוד ונעשה גאון עולם. יש סיפורים על גדולי ישראל. בגיל שנה הוא כבר ידע לברך שהכל. בגיל שנתיים הוא כבר ידע ברכת המזון. בגיל שלוש הוא כבר ידע ספר בראשית. בגיל ארבע ידע כל התורה. בגיל חמש כל התנ״ך. בגיל שש כל המשנה. בגיל שבע כל הגמרא. בגיל שמונה כל הזוהר. בגיל תשע. אמר הרב שלמה זלמן אוירבך, אסור לספר סיפורים כאלה. זה מייאש. אלא בגיל שנה הוא ילך לחיתולים. בגיל שנתיים עדיין לחיתולים. בגיל שלוש בלבל במוח. בגיל שש זרקו אותו מכיתה א'. בגיל שמונה עשרה הגיע לישיבת עטרת ירושלים ונעשה גדול הדור. זה סיפורים שמחזקים. במי מדובר? הוא לא אומר שהוא גדול הדור. אחרת הוא ענב, אז הוא לא אומר. וזהו. הרבה. אבל זה אחר כך, אחר כך. אלא הדור שלנו אוהב קיצורי דרך. אין קיצורי דרך. במחשב יש קיצורי דרך. יש לי במחשב טלפון קיצור דרך. אני רוצה לטלפן לאשתי, אני לא צריך לכתוב לאשתי. רק מספר. לוק, זה מטרטל. בסדר, אבל הגמרא זה לא מכשיר טלפון. אין קיצור דרך. זה פיתוי היצר הרע. הוא רוצה להשתעשע בלימוד תורה. אבל בהתחלה לא משתעשי. בהתחלה זה קשה. וצריך להתאמץ. לכן אין סתירה. בין העמל ובין התענוג. בהתחלה עמל, ואחר כך תענוג. תורה שלמדתי באף, בקושי,
היא עמדה לי. המהר"ל מביא דברי חז"ל. אם אדם עושה את עצמו, תנא דבליהו, ישים אדם עצמו על דברי תורה כשור לעול וכחמור למסוי. הוא אומר, שור זה נפש, חמור זה גוף. הוא צריך להקדיש אותם וכולו. ואמר הרב, מצאתי, יגעתי ולא מצאתי, אל תאמין. זה לא נכון. יגעתי ומצאתי, זה נכון. מה הוא מצא? זה מה שהוא מצא. הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה עמל. הרי, כולם יודעים. התינוק במעי אמו, הוא יודע את כל התורה כולה, יוצא לאוויר העולם, סותרו על פיו, שוכח כל התורה כולה. למה? למה הרסת את הכל? הוא לא הרס את הכל. הוא בנה עכשיו את הכל. ולסיום ארוך, כל תלמיד, מסכת שבת, פרק שני, עמוד ק"א, דף ל"ד עמוד ב', כל תלמיד חכם שיושב לפני רבו ואין שפתותיו נוטפות מר, הוא חש מרירות. הוא בשיעור של הרב ומר לו, קשה לו. תכוונה, צריך לשרוף לו את השפתיים. שנאמר שפתותיו שושנים, נוטפות מור עובר. אל תקרא מור עובר, אלא מר עובר. אל תקרא שושנים, אלא ששונים. למה אל תקרא? כתוב מור, למה לקרוא מר? כתוב שושנים, למה לקרוא ששונים? אומר הרב קוק, בעיניי, באמת, האלוהים עשה את האדם ישר. והתכונה האמיתית שבטבע הנפש האנושית היא מתאמת מאוד לדרישת החוכמה והדעת. התורה והמצוות, זה מתאים לטבע האנושי. זה לא דבר זר. אז זה צריך להיות מלא תענוג. אם כן, השמחה וטוב הלב בדרישת התורה היא נאותה מאוד למצב הנפש. היה מתאים שנשמח ונהנה, והיה ראוי לפי זה שתמיד יהיה הישג בתורה, שעשוע לנפש ושמחה ללב. אדם הוא לומד תורה, הוא לומד מה שגנוז בו. היה ראוי, אז למה זה לא ככה? אמנם עלינו לא לשכוח. כי כבר אין אנו מוצאים את האדם על פי טבעו הטהור והאמיתי. הוא כבר לא טהור, הוא כבר לא אמיתי. הוא מסולף, הוא מבולבל. עוונותינו ועוונות אבותינו קלקלו כבר את טעמנו הטבעי הטהור. הטבע התקלקל. אנחנו חולים. כידוע, החולה תואם את המתוק מר ואת המר מתוק. עד שהחשק הטוב להשכיל ולהיטיב בטבע שר מעלינו. אין לנו חשק ללמוד תורה. יש לנו חשק לאכול כי זה טבעי, לשתות כי זה טבעי, לישון כי זה טבעי, לצחוק כי זה טבעי. אין לנו חשק ללמוד. כי הטבע התקלקל. אבל אדם צריך לתפוס את עצמו וללמוד. ותחתיו נקשרה בלבבינו איוולת. איוולת, שטויות, זה טבעי. וחושך של הוללות. וכל חמדת עין חיצונה. זה מה שנעשה טבעי. שהוא ההפך מדרישת החוכמה ודעת אלוהים אמת. והתוצאה מזה, עד אשר בראשית לימודינו, נמצא על פי רוב את הלימודים היותר יקרים ועיקרים הפוכים הרבה לטבענו הגס והנמוך. על פי רוב אנחנו חשים ניגוד בלימוד.
אשר לא די שלא נשבע שמחה ועונג מהם, כי אם עוד ימררו את רוחנו ויהיו עלינו למסע. ככה זה על פי רוב. אלא שעלינו לדעת. אז מה הפתרון? שאדם למעל יולד, וכי רק בהתחלה, בטרם נבוא אל עומק ים החוכמה ודעת, תהיה לנו המלחמה והכבדה הזאת, אבל אחרי התקדשנו כראוי, בקדושת התורה, אז תבוא חוכמה בליבנו, ודעת לנפשנו ינעם, כי תשוב הנפש לטבעת האור, להתענג על השם ותורתו. על כן, נועלו. נועלו הכוונה הם טיפשים, אבילים. על כן, נועלו מאוד אותם שרוצים לעשות את כל מדרגות הלימודים גם כן לתלמידים הצעירים והמתחילים בערך של שעשועים. מסדרים לילדים ולצעירים שהכל יהיה תענוג. אז בבית ספר שמים לו מחשב עם תמונות, יש שפן. 2 ו-2 שווה 4, 6, 3, 10. 6, שפן עושה לו 10, 4, קוקו, קוקו, שלא נחמד. אחרי זה הוא לא ירצה ללמוד. הכל עושים לו נחמד ונעים וכיף. הוא אומר זה טעות. הדבר הזה נועלו מאוד אותם שרוצים לעשות את כל מדרגות הלימודים, גם כן לתלמידים הצעירים המתחילים בערך של שעשועים. זה לא שעשועים, זה קשה. אדם מטלפן, שואל אותי שאלה, תשובה, אבל זה קשה. למה לא אמרת לי קודם שאתה מבקש שלא יהיה קשה? הייתי חוסר לך זמן. אין לי לא קשה. אין לי. אבל אני אומר, זה עבירה, תפסיק. קשה, או מסכן, קשה לו. ודאי זה קשה. אמרתי כבר 1,000 פעמים, מזל, מדינת ישראל, יש בית ספר לזה, צהל. המפקד, כן. אני לא אסחוב 20 קילו על הגב, למה? קשה. בוא הנה, קשה. בוא הנה, תקיף את המחלקה בריצה עם 40 קילו. מפקד, כן. אני לא יוצא למערב הלילה. כן? למה? כי אין לזה ערך של שעשוע. בוא הנה שעשוע, בוא הנה שעשוע. מזל, מקום אחד נורמלי במדינה הזאת. וגם זה. רק המפקד אומר לרוץ, המפקד, אמא שלי רוצה לדבר איתך. אדוני המפקד, שמעתי? אתה מריץ את הבן שלי. אני אתלונן. יש לי יד ארוכה, כי את גברת עבודה, תפל בזה מיד. ככה אפשר לנהל סבא. המפקד, כן. הרב שלי רוצה לדבר איתך. לא, זה לא. זה לא. לא, כי שמעתי שאתה נתת פקודה, וזה לב. לא נתת לו שעתיים להתפלל שחרית. כן, כן, הרב עם יד ארוכה, תפל בזה. לא באופן כזה תבוא חוכמה בלב עיר פרא אדם בוולדו. הילד הוא עיר פרא, עיר פרא. הוא לא השם, ככה הוא נולד. אבל כרגע הוא פרא. רק חוכמה שלמדתי באף, בכעס, בקושי, היא שעמדה אף על פי שיפה, נעים ונאות מאוד מצב השמחה, מילוי הרצון והשעשוע בדברי תורה וחוכמה. זה מעולה.
ככה צריך להיות, כשאדם מתענג. אומנם, חלילה להיות בהולים על העונג הזה. אל תמהר, אין קיצורי דרך, שהוא הצד החיצון של החוכמה. זה חיצוני. מה הצד הפנימי? ללמוד, להבין. אז יש תענוג מצטרף, יש הלחם, ריבה. בסדר, אבל זה לא העיקר. לקנותו בלא איתו. זה חיצוני אם זה בלא איתו. זה החלק יסיר מהמתחיל את החפץ לעמול ולהתייגע ולעמוד על האמת. אם עושים לו הכל קל, הוא לא יתאמץ. יהיה בטלן נצלן כל החיים. כאילו יוכל כלל להתאים העמל הגדול הנדרש לדברי תורה עם חפץ השמחה והעונג בתחילתו. זה סותר. אז הוא לא ילמד, כי הוא רוצה כבר ליהנות. מתנת אלוהים זאת, השמחה והעונג, אינה נתונה כי אם לאותם שכבר יגעו הרבה. אגב, אותו דבר נישואין. הוא רוצה כבר להתענג באשתו. לא, אתה לא תתענג. אני רוצה לאהוב אותו, כי שמענו. אחרי שתעמול הרבה בנישואין, אז תאהב. מתנת אלוהים זאת אינה נתונה כי אם לאותם שכבר יגעו הרבה והרגיעו את נפשם בנועם אור האמת, עד שכל עמל נפש בדרישת התורה והדעת הוא מרבה להם ששון ועונג רב. הוא מאוהב באמת. אז הוא לומד תורה, לומד אמת. עוד בירור, עוד בירור, עוד בירור. הוא נהנה. על כן, כשם שהחום הוא הכוח המועיל הרבה בפעולתו בעולם, מכל מקום המתכוון ליהנות ממנו שלא לפי הכנתו, הלא יהפך לו לרועץ. נעים שחם, אבל אם אתה ממהר ושריפה, כן, כל תלמיד חכם יושב לפני רבו, והוא עדנה במצב המתחילים, שהוא עדיין זקוק לרב לעמיתו על האמת, כי כתוב יושב לפני רבו, הוא לא יודע לבד. תלמיד חכם שיושב לפני רבו, הוא למדן גדול, אבל הוא עדיין צריך רב. רב לעמידו על האמת ויושר בדברי תורה, ואין שפתותיו נוטפות מר. הוא חפץ כבר שלא יהיה לו, לא יהיו לו דברי תורה לעמל. כי אם לבקש בהם את הנעים והשעשוע, תכוונה. הוא נשרף. הוא מתקרב אל אישה, אל האש של תורה, שלא כפי עמידה מוכשרת לו, ויובד בזה את כישרונו, ואת התפתחות שכלו, ויושר רגיונו, שיביאו לאחרית טובה ושמחה וגם עונג. ובוא איתו, ילך לאט, אז כשיגיע הוא ייהנה, אבל הוא רוצה לדלג. השושנה, שפתותיו שושנים, השושנה יהיה יפה בפרחים, המרהבת עין במראה החיצוני, הוד החוכמה והעונג הנמשך. ממנה לכל הוגה בא. מה מזהיר הוא ונעים, אבל לא לזוהר החיצוני. הוא העיקר בקניין הטוב הפנימי. מה זה הטוב הפנימי? השגת התוך והאמת, שהיותר נמשל למור, לבושם הטוב, שהנשמה נהנית ממנו. ממה שנמשל לשושנה מהנגד רק שוש רץ חיצוני. וזו חובת המתחיל, השונה, המתלמד לדעת, שהוא צריך להגיע אל התוך, אל העומק שבתורה, ושעבורה צריך הוא להיות מוותר הרבה משמחת לבבו ועינוגיו הטבעיים. ולא ידמה שימצא תכף את העונג והשעשוע בתורה. כי אם יקבל עליו את מרירתה בהתחלה. מר עובר. מר עובר, מר עובר. המר יעבור. אבל בהתחלה זה מר.
אמנם עובר ולא מתמיד הוא המצב הזה, וסוף סוף תבוא חוכמה בליבו לסמכו ולעדנו, וירגיש מתקע ועדנה של תורה, אבל רק בתנאי שלא יחפוץ לקרוא לדברי תורה זמירות, נעים, נחמד, ולבקש בהם בעיקרם גם בהתחלת לימודו, אי אפשר בהתחלה, את הצד המענג והמשעשע, כאילו נועדו הדברים הקדושים שהעולם מושתת עליהם, רק לשמח שמחה ילדותית לכל ערלי לב, רק על ידי היגיעה וחיי הצער שבהתחלה, יבוא אחר כך לדרך האורה המזהרת מסוגה בשושנים, המנעמת את החיים בכל עונג, מקוטרת מרו לבונה מכל אבקת רוחל, אמנם רק השפתיים אינם הנוטפות את המער, כלומר הצד הפנימי של האדם מצד הנפש החכמה ונטייתיה, החוכמה עריבה היא לנפש, לשפתיים זה מער, לראש זה מער, למחשבה זה מער, לנשמה זה מתוק מהרגע הראשון, אבל את הנשמה אתה לא מרגיש, כי אתה לא טבעי. אמנם החיצוני, צד החיצוני, הכלים החומריים וההמשכה הטבעית אחר נטיותיהם, הם שגורמים שבהתחלה יורגשו המרירות והעול מהלימוד והשינון, שצריך אמנם לקבלו באהבה, ועבור התוצאות הטובות היוצאות מהסבל לקנות חוכמה בדעת קדושים. טוב לי כי עוניתי למען אלמד חוקיך. אמרנו זה חוקים. בהתחלה זה לא מובן. בשביל מה כל העמל הזה? אבל בחוקותיי תלכו. תלך, תלך. סבאול. ובסוף, ברוך השם, אתה נהנה, אבל זה לא מיידי. אם כן, בעזרת השם יתברך, הסברנו שתי מילים, אם בחוקותיי תלך. כן, מי רצה לישון? תראה, יש גם על הגמרא, הרב שטיינזלץ, שוטנסטין. קודם כל צריך לשבור את הראש על הגמרא בלי שוטנסטין. אתה לא מבין? תסתכל. קודם כל צריך לשבור את הראש על הרב קוק בלי פירוש. אחר כך פירוש. הרב קוק הוא באמת מאוד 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 קשה. מאוד. גם אחרי הפירוש הוא קשה. גם אחרי הפירוש. הוא מאוד קשה. ולכן אין ברירה, אלא פירוש. אם כי לפעמים יש פסקאות פשוטות וכולו, כמו מה שקראתי עכשיו, קל, לא צריך פירוש. אבל על פי רוב, זה מאוד קשה. אין מה לעשות. ולכן, או שאתה הולך לשיעורים, או שאתה קורא פירושים שזה אותו דבר. גם הגמרא זה מאוד מאוד קשה. נכון? אז זה בסדר שכתבו. פירושים, להקל, אבל לא מיד לרוץ לפירושים, קודם לשבור את הראש, אחר כך הפירוש, אז זה בסדר גמור, מה נעשה? גם אחרי הפירושים, הגמרא זה סינית, גם הרב קוק זה סיני, גם אחרי הפירושים, מה נעשה? כי מי עוד רצה לשאול? עתיד לבוא, אתם יחסום? עתיד לבוא מה? בוודאי, לעתיד לבוא, ותמלא הארץ, דת את השם, כים למים מכסים וכו'. מה זה? כמים לים מכסים. המים מכסים את הים. המים לא מכסים את הים. הים הוא מים. אלא יש זהות בין המתכסה והמכסה. אותו דבר לעתיד לבוא. ותמלא הארץ, דת את השם. כמה נהיה מכסים. לא שיהיה אדם ויהיה לו דעת. הוא יהיה דעת.
הטבע שלו יהיה דעת, כמו שהטבע של הים זה מים. אבל אנחנו עוד לא לעתיד לבוא. אין לנו מדידומטר. זה דבר אישי. לפעמים 40 שנה, רבי עקיבא. לפעמים פחות, 7 שנים. כתוב, תלמיד חכם, הוא דומה לסלמנדרה. אז רש"י אומר, מה זה סלמנדרה? בעל חיים שנוצר בכישוף. מקום אחר, רש"י אומר, בעל חיים 7 שנים באש. אומר רבי עקיבא איגר, סתירה. מסביר הרב קוק, שני סוגי תלמיד חכמים. יש תלמיד חכם עובד כבר 7 שנים. זה אמיתי. ויש תלמיד חכם בכישוף. איך זה בכישוף? בימינו זה קל לדעת. הרב, מה הדין של הדבר הזה? תתבטח את המחשב, מה הדין מחשב? כישוף, זה הדין. כל שאלה ששואלים אותו, במחשב, כישוף. חוץ משבת. איי, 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 איי. כידוע, תלמיד חכם אסור לאכול אצל המארץ, כי הוא לא מפריש תרומות ומעשרות. אבל שבת מותר לו לאכול. למה? שבת, אימת שבת עליו. אותו דבר. תלמיד חכם בכישוף, אימת שבת עליו. ישאלו אותו שאלה בשבת, הוא לא יודע לענות. כי זה מזה אליו להקליט במחשב. אין לו. אז זה כישוף. הוא לא טרח, הוא לא עמל ולא חץ. גם לא צריך להיות תלמיד חכם. כל אחד, אם הוא לוחץ, זה כפתור, יש לו מלא תשובות. אז שם כתוב 7 שנים. רבי פרידה. היה לו תלמיד שהיה צריך להסביר לו כל דבר 400 פעמים. זה היה כנראה קשה הבנה. אבל רבי פרידה 400 פעמים הסביר לו. רבי חייא היה לו רעיון אחר. לקח תלמידים קשים, איך קוראים לזה? מסולקי מסגרות חינוך ורווחה. נוער נושר. לקח נוער נושר. לקח נער אחד. לימד אותו משנה אחת. תעשה חזרות. נוער שני, משנה שנייה. שלישי, שלישי. ועכשיו כל אחד מלמד לאחרים מה שלימדתי אותו. כל אחד שיעור פרטי, כי הוא נושר, הוא לא מבין כלום. וכל אחד מלמד אחר. וכך ככה הוא גידל תלמידי חכמים. אמר רבי ירבו, גדולים מעשי חייא. אבל מי שרבי חייא היה אחד מגדולי הדור, כתב את התוספתא וכו'. אבל זה אמר רבי גדול. זה מובא במאמר של הסבא מנוברדוק. ספר שלם. יש לו, שנקרא מדרגת האדם, בפנים יש לו מאמר מזכה החכמים. ושם הוא מסביר איך ללמד תלמידים. ושהוא פה ירצה ללמד תלמידים, להיות מלמד בבית ספר, בתלמוד תורה, בישיבה, יש מאמר מזכה החכמים. או שתקנו את הספר מדרגת האדם עם המאמר מזכה החכמים, או שתלחצו במחשב את השם שלו, רק אני לא זוכר קראו לו, זה לא קראו לו סבא מנוברדו, קראו לו, לא יודע, רב חיים פרידמן, זה שם אשכנזי, אז ושם בקישור, לינק, אפשר להוריד כל הספר מדרגת האדם. בחינם. כן. לפני שאפשר היה לכתוב, היו ספרים. לפני שהיו ספרים. לימדו בעל פה את הכל. אז מה היה? לשבור את הראש מאבין מה שהרב אומר. כמו שהבאתי דוגמה רבי פרידה, שהיה צריך להסביר 400 פעמים. והתלמיד עוד פעם מסביר, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם.
היה עמל עצום. נכון? או הבאתי עוד דוגמה. רבי חייא לימד את הזה, עמל להסביר לאחד. להסביר לכולם בלתי אפשרי. הם קשי הבנה, עמל עמל לאחד. עמל עם השני, אמר עכשיו תלמדו אחד את השני. עמלו. הנה, הבאתי שתי דוגמאות. יכול להיות עוד הרבה דוגמאות. ודאי שהיה עמל לפני שהוא ספרי. אבל אחר כך לא הייתה ברירה. כי בגלות, איפה תמצא רב? זרוק, בכפר, נידח, אין כלום. אם אין ספרים, אתה אבוד. אז כתבו ספרים. נכון. רש"י אומר זה קטסטרופה. הוא מגיע בסדר. אם אין לך עמל, תמשיך ללמוד בתקווה שאחר כך כן תעמול. בסדר, בסוף הוא יעמול, נקווה. אם לא, באמת זה קטסטרופה. טוב, חזק ואמץ, במעלה של תורה. יוסף, הרב יוסף יוזל הורוביץ. אז תחפשו. יוסף יוזל, יוזל זה יוסף, יוסף יוזל, יוסף יוזל, הורוביץ. זהו. יוסף יוזל.